כשהוא פרש, היו אנשים שבחרו ואמרו שהם... וכשהוא עמד לבחירה, היו אנשים שאמרו שהם יעזבו את הארץ אם הוא ייבחר שוב, ולא תמיד ברור מה יש בבנימין נתניהו שמעורר בכולנו רגשות כל כך עזים וחריפים. גבירותיי ורבותיי, קבלו את בנימין נתניהו. הנה 5 עובדות על בנימין נתניהו. הוא נוהג להחליף 3 חולצות ביום, את הצלקת מעל השפה. יש לו מגיל 2 ממכת חשמל, הוא נבחר לראש הממשלה בגיל 47, אשתו שרה טבעה לאחרונה מדור רכילות ירושלמי שכתב עליה, והוא אוהב לצייר סוסים. על מה עשית לו? על 3 חולצות? 3 חולצות זה לא נכון. השאר די נכון. השאר די נכון. רזית. חילקתי את זה אחרת. מה זאת אומרת חילקת? מה, כספורט? יש זמן קצת לעשות ספורט, אני נהנה מהחופש. הבנתי. אתה עדיין נהנה ממנו? כי יש הרגשה שאתה פחות ופחות בחופש. מאוד מאוד נהנה ממנו. אני לא מנותק מהפוליטיקה, אני אומר את דעתי, אתה גם תשאל אותי. יש להניח. אבל אני כן בחופש, אתה יודע, יש במובן הזה שאני לא בלב העשייה, ואני חושב שזה די בריא שאנשים שעוסקים בפוליטיקה יצאו החוצה, יתעבררו, יעסקו קצת בטכנולוגיה, בעסקים, וגם עם המשפחה, זמן חופשי. האמת היא שכשפרשת, אני זוכר את הרגע הזה, אני זוכר שהיית שם בהילטון, נכון? זה היה, יצאת, שרון עמד לידך, כולכם נראיתם באמת מובסים קצת, ואתה אמרת, אני פורש, לא? אז כבר ידעת שתחזור, או שאמרת לעצמך, לא, זהו, גמרתי... קודם כל אמרתי שאני אקח פסק זמן, ועשיתי את זה. פסק זמן זה דבר טוב, אתה יכול בזמן הזה לחשוב, ללמוד דברים, ללמוד אחורה, להפיק לקחים. בדיוק מה שאני עושה. אתה אדם שונה היום? ממה שהיית... אתה ואני לא שונים מגיל 14. אבל אנחנו לומדים. בוודאי שאתה לומד. אתה לומד, אתה מבשיל במהלך הזמן. וזה קורה לכולנו, אלא אם כן אנחנו עיוורים וסומים. אני חולק על הדבר הראשון שאמרתי. אני חושב שכל הזמן משתנים. יש תקופות שאתה רואה את זה, יש תקופות שאתה לא רואה את זה, יש תקופות שהמציאות מנהלת אותך, יש תקופות שאתה מנהל את המציאות. אבל אנחנו כן משתנים. בייחוד כשעוברים עלינו דברים בעוצמות שעברו עליך. בזה אין שום ספק, אבל מה שהתכוונתי להגיד, שיש איזה גרעין אישיותי שנוצר בנו באיזשהו שלב, אחרי הילדות, גיל ה-10, אתה מעוצב באישיות הבסיסית שלך. אבל אחר כך אתה לומד דברים, אתה לומד מהחיים דברים שונים, שבוודאי מייצרים איזושהי בגרות, איזו בשלות, איזו אחריות. אמרתי בפתיח שכשעזבת היו אנשים שבחרו, היו אנשים אחרים מהצד השני שאמרו, אם הוא ייבחר עוד פעם לראש ממשלה, אני אעזוב את הארץ. אתה יודע למה אתה מעורר רגשות כל כך קיצוניים אצל אנשים? אצל חלק כן, אני יכול להבין את זה. זה פרי הנסיבות מצד אחד, וגם פרי טעויות שעושים ולומדים. שלך. כן, בהחלט. הנסיבות, אני חושב שהיינו מדינה מאוד מקוטבת. הייתה אמונה מיסטית כמעט באוסלו, שערפאת באמת השתנה, שהוא באמת, הנה השלום בפתח. כשהדבר הזה לא התממש, היה צריך להיות אשם בדבר הזה. עבדך היה לעתים המואשם. במיוחד אחרי הטראומה הנוראה של רצח רבין, זיכרונו לברכה. ומן הצד השני, אני חושב שאני תרמתי תרומה מסוימת. בהתקפות האלה, אני הרבה פעמים תקפתי בחזרה. וראש הממשלה של כולם. זה לקח חשוב. אני רוצה לשאול אותך 2 שאלות, ותענה לי בכן ולא, ואחרי זה אם תרצה לחזור ולהסביר לי וזה. שאל. אתה חושב שאריק שרון עושה עבודה טובה? אני חושב כן ולא. בחלק מהדברים כן. עכשיו שאלה ממש של כן ולא. בחלק מהדברים פחות טוב. כמובן את זה נרצה שתפרט. ושאלה שנייה, ואחריה נצא לפרסומות ונחזור לפירוט, וזה ממש אני מבקש כן ולא. אתה מתכונן להיות ראש הממשלה הבא של מדינת ישראל? כן או לא? כן, אם הציבור ייתן לי את אמונו. זה לא רק מה שאני מתכוון, לא, אני שואל את הכוונה שלך. הכוונה שלך, אני פה, אני רץ. יצאנו לפרסומות כשאמרת שאני הולך לחזור, אם הציבור יסכים, אני רוצה לחזור להיות ראש הממשלה של מדינת ישראל. מה שמעלה את שאלת המשפחה שלך, אני זוכר רעיון עם שרה, בקדנציה הראשונה, שהיא אמרה, אני מרגישה שאני חיה בבית סוהר. עכשיו, אנשים ששוחררו מבית סוהר לא שמחים בדרך כלל לחזור אליו. זו שאלה טובה, אבל לגבי שרה, היא כבר מצאה את החופש. איך? מה היא עושה היום באמת? היא עובדת, חזרה למקצוע שלה, היא עובדת כפסיכולוגית בשירות הציבורי, עם ילדים. היא מקבלת סיפוק אדיר מזה.
ואני מניח שאם נחזור לכהונה הציבורית, אז היא רוצה להמשיך בזה, אבל אין שום סיבה שהיא לא תמשיך בזה. והיא לא אמרה לך, תשמע, הרי בסך הכל היה תחושה שהיא והילדים מאוד סבלו מכל העסק. זה נכון. לא אמרה לך, תשמע, למה לך? אני מניח שאתה מרוויח יותר היום. לא נכנס לך לכיס, אבל אני מניח שאתה מרוויח יותר היום. בואו לא נדבר על פרנסה, זה בסדר. הכל בסדר? לא לדאוג. בוא נשאל אותך, אמרו, גמר, הלך לעסקים. אתה טוב בזה? אני גם נהנה מזה, בעיקר נהנה מזה. זאת אומרת, אני לא עוסק רק בהרצאות. כן. אתה יודע, כל אחד מאיתנו משלמים לו דברים אחרים. אתה מתפרנס מלשאול את השאלות, אני מתפרנס מלתת את התשובות. נכון. אבל חוץ מזה, אתה עוסק בטכנולוגיה, אתה עוסק בקידום טכנולוגיה ישראלית בעיקר. זה טוב. זה גם טוב למדינה, גם טוב באופן אישי, וזה פותח אופקים. אתה רואה הרבה דברים שכראש ממשלה אתה יכול להבין אותם. היה לי רקע כלכלי לפני כן, ומימשתי הרבה דברים אבל היום אני לומד הרבה דברים אחרים, וזה פשוט תענוג. אם כי עכשיו יש לך פחות זמן. תשמע, אני הייתי באמריקה, הייתי בבוסטון כשהתאומים נפלו ב-11 בספטמבר, ומחרת פתחתי טלוויזיה, ואתה הופעת יותר מלארי קינג. ואתם יודעים מה, תראו בינתיים סתם, אנחנו נמשיך לדבר וברקע יראו כל מיני הופעות שלך. מישהו גייס אותך או אתה אמרת, בוא'נה, יש פה מצב, אני מוכרח לגייס את עצמי? ממש כך. גייסת את עצמך? ממש. כי? מה אמרת? כי אני חושב שאנחנו צריכים לייצר את המסגרת המדינית, ההסברתית, שמאפשרת לנו למגר את משטר הטרור של ערפאת. אני חושב שיש לי הזדמנות ייחודית בהופעות, גם בארץ וגם בעולם. להעביר את המסר הזה, ואני עושה את זה כצו מילואים. ואני מניח שגם אתה חושב שהממשלה הנוכחית לא עושה עבודה מספיק טובה בתחום. זה קצת קשה לעשות את זה, כשצד אחד אומר שערפאת הוא בן לאדן, והצד השני אומר שערפאת הוא פרטנר לשלום. באותה ממשלה. באותה ממשלה, באותו יום. אז ברור שאני מעביר את המסר שאני חושב שהוא נכון. הוא לא פרטנר לשלום. וככל שנקדים למגר את המשטר הזה, כך ייטב לכולנו ונחסוך חיי אדם. אני אמרתי את זה לפני שנה וחצי. המשטר הזה זה אומר להוריד את הרשות הפלסטינית, ערפאת חזרה לתוניס. לסלק את ערפאת. לסלק את ערפאת חזרה לתוניס. ממש, לסלק את ערפאת. ואז, זה מעניין, אתה יודע, אתה, כשעזבת את ראשות הממשלה, וגם פה אפילו התחלת לגעת בזה, אמרת, חלק מהטעות שלי זה שעזבתי חצי עם. כל מה שדן מרידור ושמאלה, האליטות, האקדמיה, ועכשיו אתה עוד יותר ימני בעצם. ממש לא. אני חושב שיש תזוזה הפוכה. אני חושב שחלקים ניכרים של הציבור שלא הסכימו איתי, באים ומסכימים איתי. אתה יודע, אני אמרתי מלכתחילה... תשמע, ביבי, אתה עכשיו ימינה משרון. ימינה משרון זה ימין ממש. לא, אני מוכרח להגיד לך שאני לא מקבל את זה. קודם כל, אני לא עכשיו. אני לא עקפתי אף אחד. אני עקבי לחלוטין. לפני שנה וחצי אמרתי שהדרך היחידה להפסיק את הטרור, זה לא יעזור, לא הבלגה, ולא יעזור מדיניות החיסולים, כי היא לגיטימית והיא דרושה, אבל היא לכשעצמה לא תעשה את זה. אמרתי שהדרך היחידה למגר את הטרור, זה למגר את המשטר שעומד מאחורי הטרור. ואנחנו למדנו, ראינו שהדבר הזה הוא אפשרי. אתה יודע מי הבין את זה ראשון? האמריקנים. הציבור האמריקני, בשכל הישר שלו, מבין שכשרוצחים אותו שם, המשטר הזה שמשלח את המרצחים האלה, הטליבן, הם הולכים. וכשאני רואה את 3 הילדות החמודות האלה... היה להם שאלה אליך, אוקיי. מה השאלה שלהם? רגע, עצור הכל. אי אפשר לשמוע את זה מאחור, אז בואו... זהו, הם ביקשו לשאול אותך, מה אתה חושב שצריך לעשות לגבי המצב? זו הייתה, אני חושב דונה שאלה את זה. קודם כל שאלה של ילדה חמודה. בהחלט. שאתה מופיע עם 3 ילדות חמודות כאלה, ויש כאן ציבור של חיילי צה"ל, צנחנים. יש מג"בניקים מקלקיליה שם. תענוג להיות עם החברה. אתה יודע מה, תרשה לי עוד הערה. היכולת שלך להפעיל קהל, היא תמיד הייתה... לא מפעיל קהל. אתה יודע, שאתה רואה את אודליה ואת נעמי ואת דונה, את 3 ילדות האלה. אנחנו רגילים להגיד שהילדות שלנו הייתה יותר קשה. אני מסתכל עליהם. שאלת שאלה אם אינני טועה. לא קלטתי בדיוק את התשובה, אבל ראיתי שהתשובה הייתה קצרה מאוד על הטרור. הם לא רצו לדבר על זה. לא רצו לדבר על זה. מיד עוברים... אתה יודע איך מדברים עם ילדים, עוברים נושא אחר וחוזרים. טוב, שמתי לב. אתה זוכר איך אנחנו גדלנו? אתה פחות או יותר בדור של... שמור טוב דרך אגב. שמור, תודה רבה. אתה לא בדור שלנו. טוב, מוצא חן בעיניך. אתה מבוגר ממני ב-15 שנה, מה בדור שלך? עכשיו אני אגיד לך משהו. איזה דור? אני מקבץ אותך לדור הזקנים, תתקבל. אתה גדלת, עדיין אני חושב, במדינה שכמו שאני גדלתי, כשהייתי ילד, יכולת לצאת לרחוב, לשחק כדורגל. בזמן שלי גם לא היו מכוניות, אני רוצה לשחק.
טוב, אתה עוד מתקופת הדיליז'אנס. היו שתי מכוניות בשכונה. תזכור שאתה התחלת. תראה, אנחנו לא נלך מכות. כן, אני אנצח. שקלתי את זה לפני, הגעתי למסקנה שהזמן שלך במכון כושר גדול משלי, יש שם 2 מאבטחים, אני חושב שאתה הבנתי. תראה איך אתה לא יכול לסבול שמישהו אומר לך שהוא ינצח במשהו. זה בסדר. אוקיי. בכל אופן, אנחנו שיחקנו ברחוב, היינו הולכים בשדות, היינו חוזרים בלילה, בחושך, האמהות שלנו דאגו, לא דאגו. לא, זה נכון. היום אתה לא בטוח בשום מקום. ואני חושב שאסור לנו לקבל את זה. לא רק שאנחנו לא יכולים לקבל את זה, אסור לנו ואין שום סיבה שנקבל את זה. משום שיש שינוי, תפנית עולמית. אחרי 11 בספטמבר יש תפנית עולמית. יש נחשול אדיר שיצא מוושינגטון ומניו יורק, מהריסות מגדלי התאומים. והאמריקנים אומרים היום, אין טרור לגיטימי. מי שעוסק בטרור ייפול. אתה יודע מה זה מזכיר לי? ואני חושב שזו תפנית כל כך גדולה. אני אומר לך, תפנית היסטורית. הם הפילו משטר אחד, הטליבן, להערכתי הם הולכים להפיל עוד כמה משטרים. ואתה אומר, בוא נדאג שערפאת ייכנס לרשימה הזאת? אני חושב שזה חיוני לשקם את ההרתעה של ישראל. יש לי שאלה לך. והדרך היחידה לשקם אותה, אתה תשאל אותי, אבל הדרך היחידה לשקם אותה זה שהנהגה פלסטינית תדע שלא רוצחים את הילדים שלנו. לא בדיסקוטקים, לא בפיצריות, לא באמצע ירושלים, לא באותה בר מצווה מחרידה, בת מצווה בחדרה, שילדה שוכבת על ילדה ואומר לה, אני לא רוצה שתמותי בבת מצווה. זה דבר מזעזע. ויש מחיר. ברגע שההנהגה הפלסטינית העתידית, שתחליף את ערפאת, כמו שאותה הנהגה שהחליף את הטליבן, יודעת שהמחיר של ניהול טרור זה הפלת המשטר, זה הדבר היחיד שימנע טרור עתידי. זה גם יפתח, לדעתי, פתח למדיניות יותר פרקטית, יותר פרגמטית של הנהגה הפלסטינית חליפית. בוא נוביל לזה לפתיחה. בפתיחה אמרתי לך איך שרון בתור ראש ממשלה, אמרת, יש דברים שהוא עושה טוב, יש דברים שהוא עושה לא טוב. מה הוא עושה לא טוב? תראה, קודם כל אני מקווה שבתחום הביטחוני, אתה יודע, היו ויכוחים שאני אמרתי שההבלגה לא תעבוד, אז ביקרו אותי, אמרתי שאני צריך להיכנס לשטחי A, אז אמרו שזה דבר נורא ויביא למלחמה רבתי, וכשאמרתי שצריך לפגוע במתקנים ובסמלים של הרשות הפלסטינית, טוב, היום כבר אומרים את זה, ראש אמ"ן אמר אתמול, עם ערפאת זה לא... אוקיי, מה שרון עושה לא טוב? הוא מתקדם לדעתי בשבועות האחרונים בכיוון הנכון. הסוף, ואני מקווה שהוא יעשה את זה, זה מיגור המשטר. צריך להפיל את המשטר הזה, להחליף את ערפאת. אתה היית בשני הצדדים, אגב. אתה יודע שהרבה יותר קל להיות מבחוץ ולבקר, מאשר להיות במצב שבו אתה נבחן כראש ממשלה על כל פעולה שאתה עושה. זה פשוט, הוא בסיטואציה הרבה יותר קשה ממך. אני מדבר על סמך הניסיון שלי. אני הצלחתי להרתיע אותו, כי איימתי על המשטר שלו. אותו זה ערפאת. כן, ודאי. הבנתי. ודאי. אבל היום המציאות שהדרך היחידה להרתיע את השימוש בטרור, זה לגרום לכך שיהיה מחיר אמיתי, והמחיר האמיתי זה החלפת העם. איזה רגע בינך לבין שרון שתפס לי את העין, אתה הבאת איזה מסר מרמספלד, משר ההגנה האמריקאי, ואמרת, אני צריך לפגוש את שרון להגיד לו מה המסר, ושרון אמר, אין לי זמן עכשיו להיפגש איתך. שזה בוודאי, לכל אחד, אבל ודאי לראש ממשלה שעבר, אמירה די מעליבה, לא? אני לא עוסק, אני לא נעלבים, אני לא נעלב טוב. עדיין, מה? לא דקה? כתבתי לו מכתב. שבו אמרת, תשמע, אם יש לי מסר, למה אתה לא פוגש אותי? לא, כתבתי פשוט מה אני רציתי להעביר, פשוט. תשמע, זה צריך להיות קדוש, ואתה אף פעם לא האשמת את עצמך שאתה קדוש, בשביל שזה לא יעשה קצת צרבת, כשאומרים, מצטער, אין לי זמן לפגוש אותך. לא עשה אפילו טיפה צרבת. בוא נגיד, זה לא, אתה עוסק בדברים שקשורים בביטחון המדינה, זה לא פרזה, זה באמת דברים שקשורים בביטחון המדינה, אחרת לא הייתי מטריח אף אחד. כן. אז מה שהיה לי להגיד, העברתי באותו מסר. אני מקווה שהוא קרא את המסר הזה. לקרוא? תגיד, שאלה על ג'ורג' בוש. כשג'ורג' בוש, לדעתי הפעם הראשונה בחייו שיצא מטקסס היה כשאתה הבאת אותו לארץ לסיור, נכון? עכשיו, אני לא יודע, אתה בטח רואה כמוני את כל התוכניות ההומור האמריקאיות, ששם כל הזמן צוחקים על זה שהוא טמבל. לא טמבל. לא טמבל? איש אינטליגנטי ממש? קודם כל הוא אינטליגנטי, אבל הדבר המרכזי שמנחה אותו זה ערכים, יש לו ערכים. הוא יודע מה הוא רוצה. לא, אני שואל ברמה הכי פרטית, סתם, אתה יודע, מישהו... כן? אתה אומר את זה כי אולי בגלל שפעם תצטרך לעבוד איתו? לא, אמרתי את זה כבר. היית יוצא איתו לארוחת ערב, כאילו אם יש לך ערב פנוי בניו יורק? בכיף. סטייקים דרך אגב, לארוחת ערב. סטייקים בהחלט. שאלת אותי מה אפשר לעשות טוב יותר. בתחום הכלכלי והחברתי אנחנו בברוך אדיר. ואני חושב שצריך לתת מנהיגות אחרת. אתה יודע מה? אני אעזוב את השאלון. הייתה היום הפגנת הנכים. יופי, תעיף את השאלון. אז נעזוב את השאלון. הייתה היום הפגנת הנכים.
אילו לא היו איתם מוזמן, זו הפגנה שאתה רואה את עצמך הולך אליה? אתה אומר הם צודקים, או שאתה אומר, תשמעו, חייבים להבין, תקציב וכו'. קודם כל, היו אצלי הפגנות, היו הפגנות הסטודנטים, קיבלתי אותם, ישבתי איתם הרבה זמן. הדבר הראשון שהייתי עושה... שרה נתנה פיצות, והילתי נשכח זה היה. פיצות טובות, דרך אגב. תראה, הדבר הראשון שהייתי עושה זה הייתי מדבר איתם. מדבר איתם, הם בני אדם, הם בני אדם שסובלים. הם יושבים שם 30 יום בקור, בגשם, נדמה לי גם בשלג, בתנאים לא בדיוק נוחים. אז קודם כל הייתי מתייחס אליהם, מדבר איתם. הדבר השני שאני חושב שאפשר לעשות זה לתת להם. בוודאי אפשר לתת להם הרבה יותר ממה שהם מקבלים היום. והם מבינים, לדעתי בעצמם, שהם לא יקבלו את מה שהם מבקשים. הם מבקשים 6 מיליארד שקל, הרי זה אבסורד, הם מבינים גם בעצמם שהם יצטרכו להתפשר, אבל הם יקבלו ויכולים לקבל יותר. השאלה שצריך לשאול... מה אפשר לעשות פה עם הכלכלה? אבל... לא, מאיפה תיתן להם? מאיפה תיתן להם? אני רוצה לתת לך הסתייגות. תקשה עליי. זהו. יש לי 2 הסתייגויות. אחת, זה שהזמן שלנו בעצם כמעט נגמר. דבר שני, זה שאני לא מבין כלום בכלכלה, אז אתה צריך לתת תשובה קצרה, ושיבין אותה מישהו שלא מבין כלום בכלכלה. זה שהזמן שלך נגמר, זה טעות שלך. אתה צודק לחלוטין. אתה צודק לחלוטין. ולכן תצטרך לשמוע בקיצור נמרץ את הדבר שלי. תראה, אתה יכול להשיג משאבים ולפתור גם את הבעיה של 250,000 מובטלים, זה דבר שלא היה לנו בתולדות המדינה. אתה יכול לעשות את זה רק בשתי דרכים. דרך אחת זה לקצץ, למצוא את כיסא השומן. אתה צריך להיכנס, ראש הממשלה ושר האוצר, להיכנס למשרדים, הם מחביאים את זה דרך אגב, למצוא את כיסא השומן, לקחת אותם לחתוך. אתה חושב שזה הכל בשר החי? אוקיי. זה לא בשר החי. תן לך רק דוגמה אחת. והדרך השנייה? אתה תשאל אותי, סתם אומר, כן? אני קיצצתי 11 מיליון שקל, מיליארד. אז אני כנראה יודע, אבל אני אתן לך דוגמה. אני ואתה, הילדים שלנו מקבלים, אנחנו מקבלים קצבאות ילדים. אנחנו לא צריכים את זה. אני לא זקוק לזה וגם אתה לא זקוק לזה. אנחנו יכולים להסתדר בלי זה, נכון? מסכים. טוב, מעל איזשהו אחוזון לחתוך. לא אחוזון, לפי מבחן הכנסה, אתה יכול לקחת מיליארדים במשך שנים, זה הרבה מיליארדים. להעביר למטרות צודקות. להעביר, למשל משפט אחד, מה החלק השני? החלק השני זה לתת תמריץ לעבודה. הישראלי משלם את המיסים הכי גבוהים בעולם. ואתה צריך להוריד מיסים, כלומר, עשו את זה באירלנד, עשו את זה בספרד, הידיד שלי, ראש ממשלת ספרד, אז דברים אדירים, הכלכלות האלה מזנקות. אתה צריך מצד אחד לקצץ בגירעון, לקצץ בבזבוז, ומצד שני להוריד את המיסים. לצערי כרגע עושים את הפוך, לא מקצצים, אפילו מחלקים, מה שאין, וגם מעלים מיסים, זו טעות.